ויאמר, האלוהים אשר התהלכו אבותיי לפניו אברהם ויצחק, האלוהים הרועה אותי מעודי עד היום הזה, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים ויקרא בהם שמי ושם אבותיי, אברהם ויצחק, וידגו לרוב בקרב הארץ. סיים את הברכה. זה הפסוק המפורסם שכולם מכירים, כאן מקורו, זו הברכה שיעקב ברך את אפרים ומנשה. מה פירוש המילים האלה? המלאך הגואל אותי מכל רע. אומר רש"י, מלאך הרגיל להשתלח אליי בצרתי, כעניין שנאמר, ויאמר אליי מלאך האלוהים בחלום יעקב וכו'. הפסוק הזה יש בו עוצמה אדירה שכל אדם יכול לחזק את עצמו בזמנים שהוא מרגיש שקשה לו. קשה לו להתמודד, מרגיש בודד, מרגיש לבד. יש היום המון אנשים שסובלים מלחצים, מחרדות, מפחדים. הפסוק הזה, גם האמירה של הפסוק, יש בה סגולה גדולה לרוגע, יש בזה ברכה גדולה. בליל שבת נוהגים שההורים מברכים את הילדים עם הפסוק הזה, המלאך הגואל מניחים את היד על הראש ואומרים את זה ואת הפסוקים שנראה בהמשך. יעקב אבינו מלמד אותנו בפסוק שלכל אדם יש מלאך שממונה עליו לשמור אותו. וזה מה שהוא אומר, המלאך הגואל אותי מכל רע, מלאך הרגיל להשתלח אליי בצרתי. חז"ל אומרים שאפילו לצמחים, כל צמח יש לו מלאך ממונה עליו, כדי שהוא יגדל ויתפתח. אם צמחים יש להם מלאך ממונה, בני אדם לא יהיה להם מלאך ממונה, כל אחד מאיתנו צריך לדעת כמה הוא יקר וכמה גדול אצל הקדוש ברוך הוא. על כל אחד, על כל אחת יש מלאך שהקדוש ברוך הוא ברא אותו, אתה משגיח על איציק, אתה על יוסי, אתה על פלוני, אתה על פלונית. כל איש ואישה יש להם מלאך שממונה עליהם, להשגיח עליהם ולעזור להם בעת צרה. רק כאן יעקב אומר שהמלאך שאני קיבלתי, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים. אני מעביר לדורות הבאים גם את הזכויות שלי, שהשם יברך אותם ויקרא בהם שמי ושם אבותיי אברהם ויצחק, וידגו לרוב בקרב הארץ. כלומר שיתרבו כמו דגים. יש הרבה יצורים שמתרבים. למה אומר דווקא דגים? בדגים יש מעלה מיוחדת, עין הרע לא שולטת בהם. והם מזרע יוסף, אפרים ומנשהם, הילדים של יוסף. ויוסף, כששמר על קדושת העיניים, כשבנות מצרים יצאו על החומות והיו רואות אותו וזורקות עליו תכשיטים, כדי שיתייחס אליהם, אולי הוא ירצה מישהי מהם. ויוסף השפיל את עיניו ושמר על קדושת העיניים, באותה שעה קיבל שהוא וזרעו לדורות עולם יהיו שמורים ומוגנים מעין הרע שלא ייפגעו לעולם. זה מה שיעקב אומר לו בהמשך לפני שהוא נפטר, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, אתה תהיה מעל העין. למה? בנות צעדה עלי שור, שור בעברית זה חומה, כשהבנות צעדו על החומה ורצו לפתות אותך, ואתה היית שם לבד בארץ נחר, בלי משפחה, בלי אף אחד, בקלות יכול לעשות את כל השטויות שבעולם, ועלית למלוכה והיה יפה תואר, מה שהוא רוצה יכל להשיג. אבל השפיל את עיניו, בזכות זה זכה לשמירה. אז לכן אומר לו, וידגו לרוב בקרב הארץ. שגם יתרבו, אבל לא כמו יצורים אחרים שמתרבים, ואחר כך נטרפים ועין הרע שולטת בהם, אלא כמו דגים, שאין עין הרע שולטת בדגים, לכן וידגו לרוב בקרב הארץ. המלאך שהוא אומר להם כאן, כמו שהזכרנו, יש בזה עידוד גדול לכל אדם במצוקה. לפעמים האדם מרגיש שהוא לבד, שהוא בודד, לאף אחד בעולם לא אכפת ממנו, לפעמים דובר באנשים מבוגרים, לפעמים צעירים, כל אדם עם העניין שלו. אבל צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא מינה מלאך שממונה על אותו אדם, רק אנחנו לא רואים אותו. המציאות של העולם היא הרבה יותר רוחנית מכפי שהיא נראית. הרבה יותר רוחנית. הגמרא אומרת שבערב שבת, כל אדם שיוצא מבית הכנסת לכיוון ביתו, שני מלאכי השרת מלווים אותו. מלאך אחד, מלאך טוב, זה המלאך הזה שממונה על כל אחד, כל אחד יש לו את המלאך האישי שלו. אז יוצא מבית הכנסת, מלאך ממתין לו שם ללוות אותו. ויש גם מלאך בעייתי, מלאך לא טוב, שגם כן מלווה אותו. אם מגיעים הביתה ורואים שולחן ערוך, יין מסודר, חלות, האוכל, סלטים, משפחה מאורגנת, בית יפה, מסודר עם שעון שבת, הכל כהלכה, המלאך הטוב מברך אותו בברכות נפלאות מאוד. ומוסיף על הברכות
שתזכר שגם השבתות הבאות יהיו כמו השבת הזו. שיש לכם אור ושפע וברכה ושלום ושמחה. והמלאך הרע, אין לו ברירה. על כורחו נאמן. כך אומרת הגמרא. אבל אם באים הביתה, ורואים שזה ליד הטלוויזיה, וזה קורא עיתון, והוא צועק בטלפון על החבר שלו, וזה, ואין שולחן ערוך, ואין חלות, ואין כלום. אז חס ושלום זה הפוך. המלאך הרע מאחל שכך יהיה, והמלאך הטוב אין לו ברירה, עונה אמן. כך אומרת הגמרא. מי שרואה את הגמרא יכול לחשוב שאולי זה סיפורים בשביל הילדים, אבל צריך לדעת, זה אמיתי לחלוטין. אדם יוצא מבית הכנסת, הוא לא רואה, אנחנו לא רואים את הממד הרוחני של הבריאה. אפילו גלים של רדיו, גלים של רנטגן, יש המון גלים שקשורים לעולם שלנו, ואנחנו לא רואים אותם, יודעים שהם קיימים. אחר כך רואים תוצאות בצילום וכדומה. אבל כל הקרינות, לא רואים. מלאך ודאי לא נראה. נניח, הסתיימה תפילה בבית כנסת, יש 200 מתפללים. יוצאים 200 מתפללים מבית הכנסת, מה הם רואים מבחוץ? רואים מכוניות חונות, רואים עצים, אם היו להם עיניים רוחניות, רואים גדוד של 200 מלאכים מכאן, 200 מלאכים מכאן, ממתינים, כל אחד שיוצא מלווים אותו שניים לביתו, אנחנו רק לא רואים את זה. אבל זו מציאות קיימת, לא רק אצל גדולי ישראל, כל יהודי ויהודי יש לו מלאך. זה מה שגם כתוב אצל יעקב אבינו, בסוף פרשת ויצא. מי שקורא שם את הפסוקים, קוראים את זה, פסוק מפורסם, אומרים אותו גם בתפילת הדרך, ויעקב הלך לדרכו, ויפגעו בו מלאכי אלוהים, ויאמר יעקב כאשר העם, מחנה אלוהים זה, ויקרא שם המקום ההוא מחניים. מה פירוש הפסוק הזה? הוא רואה מלאכים, אומר מלאכי אלוהים. נו, ויש מלאכים שהם לא מלאכי אלוהים? מה זה שיעקב מכריז? כשהוא רואה אותה, אומר מלאכי אלוהים זה, ויקרא שם המקום ההוא מחניים, שני מחנות. מה הכוונה? אבל הפירוש, יעקב היה תמיד רגיל, הוא היה רואה מלאכים, אבל הוא רואה את המלאך שהקדוש ברוך הוא שם עליו לשמירה, ויש גם מלאכים שהאדם מייצר בעצמו. חוץ מהמלאך האישי שיש לכל אחד, יש מלאכים שהם פרטיים לאדם. כמו שהמשנה אומרת בפרקי אבות, כל אדם שעושה מעשה טוב, קונה לו פרקליט אחד. כל מעשה שהאדם עושה, בורא יצור רוחני, שהוא מגן עליו, שומר עליו, אחרי שמגיע לעולם האמת, אחרי שעוזב את העולם, רואה את כל גדודי המלאכים שנוצרו מהמצוות שלו. לכן תמיד מזהירים חכמי הסוד, שכשאדם מברך, שיומר מילה במילה, גם כשהוא ממהר, ברוך, אתה, יומר כל מילה, יש כאלה מצמידים מילים, בולעים אותיות, בוכתה, במקום ברוך אתה, נהיה, צריך כל מילה לומר אותה כמו שצריך. אז למה זה כל כך חשוב? כי בברכה אתה בורא מלאך. אתה בא לעולם האמת, פתאום רואה מלאך, אין לו יד. שואל אותו, למה אתה בלי יד? אומר, זה הבוך שאמרת. במקום ברוך יצא ברוך. יצא יד כזה. אבל כשאדם מתפלל כמו שצריך, עושה את המצווה כמו שצריך, אז הוא בונה את המלאך בצורה מושלמת, בצורה מתוקנת. לכן חשוב לדקדק בעניין הזה, שכל דבר יעשה אותו כמה שיותר בשלמות. זה מה שאומרת המשנה, שאדם שעושה מעשה טוב, קונה לו פרקליט אחד. יוצא שיש שני סוגי מלאכים. יש מלאכים שהם מלאכי השם. יש מלאכים שהאדם יוצר אותם. כשיעקב הלך לדרכו, הוא הולך לפגוש את עשיו. ויעקב הלך לדרכו, והפגעו הוא פוגש מלאכי אלוהים. מה זה מלאכי? כלומר, לא מלאכים שהוא יצר אותם, אלה מלאכים, בגלל שהוא הולך להיפגש עם עשיו, הקדוש ברוך הוא שלח לו עוד תגבורת. עשיו היה קשה מאוד מבחינה רוחנית. שרו של עשיו, זה עשה מחמם, יש לו את הגדודים שלו מהצד של הצד השני. אז הקדוש ברוך הוא שלח לו תגבורת. אז יעקב הולך, רואה מלאכים, ויאמר יעקב כאשר העם, מחנה אלוהים זה. מה פירוש? כלומר, זה לא מלאכים שאני יצרתי. אלה מלאכים של אלוקים. ויקרא שם המקום ההוא מחניים. שני המחנות נפגשו. המחנה של המלאכים שהוא יצר במצוות שלו, עוד מחנה שהקדוש ברוך הוא נתן לו של שמירה ממנו, ויקרא שם המקום מחניים. לכן זה הסוד שבתפילת הדרך אומרים את הפסוק הזה. למה אומרים את הפסוק הזה? כי זו סגולה שחוץ מהמלאכים ששומרים על האדם בנסיעה שלו, בדרכים, במקום של סכנה, יש לו את המלאכים שהוא ברא אותם. אז על ידי זה זוכה שמקבל עוד מלאכים שישמרו עליו, כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך. אבל זה צריך לדעת שזו מציאות אמיתית, אף על פי שלא רואים אותה, ואנחנו חיים בעולם שהוא יותר מדי חומרי, יותר מדי יצרי, אבל צריך לדעת שככה העולם מתנהל, כמו שראינו אצל אלישע, מציאות של מלאכים שמלווים את האדם.